אף אחד לא העביר BDS במישיגן בשנים שאני הייתי, אבל הם, השנה, ממש עכשיו לפני כמה ימים, הם ניסו להעביר, הם, להעביר איזה משהו שכל ה-student organizations, כולם הולכים לקחת את הכסף שלהם ולשלוח אותם לאוניברסיטה בעזה, איזה 500 אלף דולר. הם רצו להצביע לזה. והיו איזה 6-16-20 או משהו שהצביעו בעד הדבר הזה. <laughs> וזה uh, לא עבר, הרבה מאוד אנשים uh, הצביעו נגד, אבל אני, אני רואה באינסטגרם שהם כותבים, או oh, כל הסטודנטים הציונים האלה לא באמת אכפת להם מהג'נוסייד בעזה, הם לא רוצים להעביר להם כל הכסף שלנו. כאילו, זה באמת מגיע למקום פסיכי לפעמים.